נשיא המדינה ידידי שמעון פרס, שרת התרבות והספורט לימור לבנת, השר לביטחון פנים יצחק אהרונוביץ', הרמטכ"ל רב-אלוף בני גנץ, ראש עיריית ירושלים ניר ברקת, ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, חברי הכנסת, ראשי תנועת מכבי וראשי המכבייה, שגרירים, אורחים, תומכים וידידים מחוץ לארץ, נציגים מקהילות ישראל ברחבי העולם, ואחרונים חביבים, ספורטאים וספורטאיות, משתתפי המכבייה ה-19. ברוכים הבאים למכבייה, ברוכים הבאים לישראל, ברוכים הבאים לירושלים, בירת הנצח של עם ישראל. זו הפעם הראשונה שהמכבייה, לא רק שהיא נפתחת בירושלים, גם חלק ניכר מהמשחקים והתחרויות נערכים בירושלים. ובכן, אנחנו אומרים, אתם אומרים, כולנו, יהודים ברחבי העולם, אומרים לשנה הבאה בירושלים, במכבייה הזאת, אנחנו אומרים בגאווה, לשנה הזאת בירושלים. So, just in case you didn't understand, next time you come, you'll speak Hebrew. But year after year, Jews from around the world say, next year in Jerusalem. But today, all of you who have come here to participate in the 19th Maccabiya Games can proudly say, this year in Jerusalem, Israel's undivided and eternal capital. בשנה הזאת ובכל שנה ירושלים המאוחדת היא בירת ישראל, ולירושלים באתם 9,000 ספורטאים מישראל, מארצות הברית, אמריקה, מבריטניה, אוסטרליה, ארגנטינה, מקסיקו, צרפת, פרנסיה, דרום אפריקה, מכל כך הרבה מדינות, מעוד יותר מ-70 מדינות ברחבי העולם. המכבייה הוא מפגש בלתי רגיל של יהודים מ5 יבשות תבל. זה פשוט מרגש לראות צעירים וצעירות מרקדים, שרים. אומרים לי שזה מועדון השידוכים הגדול ביותר בעולם, וזה הרבה יותר מזה. רק במכבייה יכול שחיין יהודי בן 13 מברזיל לפגוש טניסאי יהודי בן 88 מדרום אפריקה. רק במכבייה צועדת שחיינית יהודייה מאיי הבתולה לצד כלה יהודי, כלה, שמייצג את קורסאו. ומעבר להבדלים ברקע ובמוצא, מעבר לשפות השונות והמגוונות, כולנו משפחה אחת ועם אחד, כולנו עם ישראל. המכבייה היא כינוס
של תחרות, של ספורט, של תחרות, אבל היא מייצגת לא פחות יותר את הרוח המאוחדת והמיוחדת של עמנו, רוח הגבורה של המכבים. זוהי רוחו של עם עתיק, עם שיש לו מורשת מופלאה בת אלפי שנים, עם שעבר וגבר על כל המכשולים והקים לפני 65 שנים מדינה עצמאית שהישגיה הם לפלא בעולם כולו. יאיר המבורגר, מראשי המכבייה, סיפר לי שאביו היה ספורטאי במכבייה הראשונה ב-1932. הוא בא עם דודתו של יאיר, שגם היא הייתה ספורטאית. ואחרי המכבייה הם חזרו לגרמניה והביאו את משפחתה מנה. ואומר לי יאיר, בגלל המכבייה אני חי, בגלל המכבייה משפחתי פה, בגלל המכבייה יש לי עתיד. מאז אותה מכבייה עברנו את השפל הגדול ביותר בתולדות עמנו ואת העלייה הגדולה ביותר בתולדות עמנו. בנינו מדינה מודרנית, מתקדמת. תראו איזה אצטדיון נפלא יש פה. תראו איזה עיר נפלאה יש סביבנו. תראו איזה מדינה נפלאה יש כאן. ביססנו את כוחנו, הפכנו לאומה גאה וחזקה שבוטחת בעצמה. ולכן אני אומר לכם, אורחינו מחו"ל, כי חלק לא קטן מכם מבקרים פה בפעם הראשונה, אחרי שתשיגו שיאים ותזכו במדליות, אני מאחל את זה לכולם, צאו וטיילו בארץ, הארץ הזאת שלכם. Go out, visit Israel, this is your country. אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו מאוד מאוד שמחים שבאתם, ואני אומר לכם את האמת, אני אשמח עוד יותר אם רבים מכם תחליטו בעקבות הביקור והמפגש הזה לעלות ארצה עם המשפחות שלכם ותהיו חלק מהמפעל הציוני המתחדש במדינת ישראל, במולדת האחת והיחידה של העם היהודי, מדינת ישראל בארץ ישראל. עלו והצליחו, עם ישראל חי. ראש ממשלת ישראל